שלום אנשים, מה המצב? כאן אור והקריפר. שלום אנשים, ומה המצב? כאן אור מהיינס, והיום אנחנו כאן בעוד פרק של קראש לנדינג. כמו שאתם רואים, אני עשיתי קצת עבודה. תראו, יש לי הרבה אוכל, הרבה עצים, את זה ואת זה ואת זה, וכמובן, תסתכלו פה, מלא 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 פולברייסט, קופר ודברים, ומלא עצים, וקאבלסטון ועניינים, וסולט, ורוטן פלש, ומה לא. פשוט אני בין פרקים חרשתי, ותראו את הפיקקס שלי, איך קוראים לזה? את השובל שלי. פשוט חטפתי כל כך הרבה דאסט, ופשוט עשיתי סיב בלי הפסקה, פשוט ראיתי טלוויזיה ולחצתי רייט קליק. בוא נראה. אוקיי, אז זוכרים אתמול, בפרק שעבר, שאני לקחתי סילק וורם, את התולעת הקטנה הזאתי, שמתי על עץ, קיבלנו עלים לבנים, ואז אחר כך שהרסתי אותם, קיבלתי סטרינג. אז תראו כמה סטרינג יש לנו, וקבלו מה קורה שאני עושה ככה, ככה וככה. יש לנו בד. אז אני רוצה להכין צ'יק צ'ק מיטה, ככה בשביל הפאן, שנוכל לישון ולא יותר לילות קשים. אני הבנתי כמה דברים, הבנתי שזה ארטקור, כמו שאתה רואה כתוב כאן Have 3 lives left. יש לי כמה חיים מסתבר, עד שהעולם נמחק. אוקיי, אז בוא נלך לישון. הנה קריפר מול העיניים שלי, איזה נוף יפה לישון בו. אוקיי, אז זה דבר ראשון. אוקיי, אחר בוא נעשה, אני רוצה להשלים קצת משימות, אז בוא ניקח את זה. אוקיי, בוא נראה. את זה עשיתי. איך אין לי את זה? אוקיי, בוא נעשה את זה עכשיו. לא יודע מה ההבדל. כי לא עשיתי, הבנתי. לא בחרתי את המשימה, זה לא עבד. קוקט סיליק וורם, אני כמעט בטוח שיש לי פה פשוט סיליק וורם. כן, עליי. הנה. קודם כל אנחנו צריכים לעשות את המשימה הזאתי. אוקיי, צריך להכין סטון קרוק. מה הבעיה? לא קשה בכלל. אנחנו צריכים קאבלסטון, שאני הכנתי כמה קאבלסטון. ככה אתה מכין קאבלסטון, תסתכלו. טק. אוקיי, אז אנחנו צריכים להכין דבר ראשון סטיק. אחד משתי קאבלסטון, אנחנו מכינים סטון האמר. מה שזה עושה אני אסביר לכם עוד שנייה. וואו, זה מפחיד. אנחנו צריכים להכין בום קרוק. נך. אוי לא, אוי לא. אוקיי, אנחנו בסדר. בוא ניקח את הרוטן פלש. זה ממש חזק, אני בטוח שזה יותר די חזק לכם. בנו ראש, עניינים. what the fuck, זה ענקו. לא רוצה לשרף, אסור לשרף. אז מה שאתם רואים, הלבבות שלי הם לא לבבות של הארדקור יותר, כי הבנתי שהייתי צריך לרשום פקודה שהיא ככה HQM הארדקור, והיה כתוב את זה באחד השלטים, ואז זה עושה לי Activate להארדקור מוד. what the וואו, כמה חיים היה לו, פשוט פסיכופתי. אני צריך להרוג זומבים בעיקרון. לא זומבים, צריך סקלטונים. הופה, בואו. אני צריך למצוא 4 כאלה, יש לי 1 בינתיים. נעשה טיול. אוקיי, אז אני אשיג 4 סטון ואני אחזור אליכם. לא סטון, בואו, סליחה. אוקיי, אז חזרתי. השגתי כמעט לפי דעתי את כל מה שצריך, אז בואו נראה. דבר ראשון, תיקנתי את הכלים שלי.
להכין את זה. סליחה אם אתם שומעים מודעות, זה פשוט הטלפון שלי. אני מצטער. כן, ככה, מכין קרוק, ובואו נלך לפה. Click here to start. השלמנו את זה. עכשיו צריך להכין בון נייף לייט ובון קרוסבר. אז אנחנו הולכים לעשות את זה ואת זה. אתה שם אותם פה, אתם כבר יודעים את התהליך, מכין כזה וכזה. עכשיו אנחנו נבוא לפה והשלמנו את המשימה. רגע. קטלני וצריך להכין לך ארמור. דבר ראשון, כבר הכנו את זה, למה שלא נכין? וודן סטיק. נבוא לפה ונדפוק לו 1, 2, 3. יש לי מה שנקרא דאגייר. בסדר, נפתרתי מהקוק הישן, עשיתי את האמת, קבלו. שוב, אני יכול לזרוק אותו. נתבת לו דרביליטי. אוקיי, בוא נשים אותו בצד. נפת את זה. מה אנחנו צריכים? להכין ארמור, נזכרתי. בוא יש לי עליי. 1. מה אני אעשה? אופס. 2. 3. 4. יפה. בוא נבדוק שהשלמנו את המשימה. טוב, אז בוא נבחר. מה אנחנו בוחרים? אקסד, אובסידיאן, אירו, או נבחר את זה. זה עזור לנו הרבה יותר. הרד ארט קניסטר. זה, לא יודע מה זה, נעיף אותו לצד. אוקיי, אז וואו, נפתח לנו פה מלא דברים. אז יש לנו, בוא נראה. אנחנו צריכים להכין סלאב פרנס, אוקיי, אז בוא נבדוק, לפי דעתי פשוט מכינים אותו ככה. כן, כמו שחשבתי. בוא נשים אותו פה. בוא נראה, אחרי שהשלמנו את המשימה הזאת, בוא ניקח את זה. עכשיו, בוא נשים את זה פה ואת זה פה. וזה יחמם לנו איירון. אתם יודעים מה אני רוצה לבדוק? אני שם את זה פה. שם את זה פה. מכין תיבה. אומר לו, בוא נגיד, וכאן. וואי, זה עובד. קטלני. ומפה אני שם את זה ושם לו בוא נחשוב איך נעשה את זה. טוב, בוא נעלה לגג שנייה. עכשיו יש לנו פה סקלטון. אוקיי, ככה, סבבה. בוא נלך להרוג אותו צ'יק צ'ק. סבבה. ובוא נסגור פה. אוקיי, אז ולאן זה הולך? הרמתי את זה כנראה. שים את זה פה. מה זה? לא. מה שכן, זה לא מעיף העיר את זה לפה. אוקיי, זה מוזר. נשאיר את זה ככה בינתיים. מה אם אני אעשה ככה? רגע, בוא נבדוק. אני מנסה לחשוב על דרך שבה זה יעבוד טוב. כי הכל פה זה לנסות לעשות לזה אוטומטיק. לנסות לעשות לזה אוטומיישן. טוב, אז אני אנסה לפענח את זה ואני חוזר אליכם. אוקיי, אז חזרתי והנה, זה עובד טוב. זה ככה, אומנם זה לא נראה ככה, אבל זה מגיע לפה.
זה איך שם הטכנולוגיה של המיינקראפט, הטכנולוגיה, איך שהיא עובדת. אז זה בעצם הסלאב מקפיץ את זה להופר. הנה, אבל אני תפסתי את זה. הנה, תראו את זה, בואו נלך ככה. נלך אחורה, סתכלו. רגע. בואו נראה עוד אחד. אולי לא קיבלתם כלום. הופ, זה לא נראה ככה. וזה מדי פעם לא עובד, אבל רוב זה... זה בערך 80% הצלחה. הנה, בואו ננסה ככה. תראו עכשיו להיכנס. אתם רואים? זה... חלק נכנס, חלק לא, אין מה לעשות, זה בינתיים עד שיהיה לי טכנולוגיה יותר מתקדמת במשחק עצמו, ואני צריכה להכין דברים יותר טובים, אז זה מה שיש בינתיים, ואין מה לעשות, צריך לחיות עם זה, וזהו אני מניח. אוקיי, אז בואו נמשיך הלאה. אז זה עושה אוטומט לזה, וזה נשים פה. יש לנו את זה פה ואת זה פה ואת זה. אוקיי, אז תראו. אני בעיקרון עשיתי סיב למלא דאסט, אבל הקטע שאני... לא היה לי מקום באינבנטורי. אז יצא לי שקיבלתי סטאק כמעט מכל דבר, או 2 סטאקים וזה, ואז רק אחרי שקלטתי שאין לי, ואז הוצאתי קצת, אז הצלחתי, נשאר לי כאילו קצת דאסט, אז הצלחתי להשיג טיפה. נגיד רצון לא השגתי בכלל לפני שהוזזתי וזה. מה שכן, היה לי אג אתה משיג אתה יכול להשיג מזה אגס. עכשיו מה שאני רוצה אחרי שנשען, קודם כל נסתכל על משימות, ואז אנחנו ממש קצרים איך קוראים לזה? במזון, באוכל. אז מה שאנחנו נעשה, אני אעשה את המשימה הזאת צ'יק צ'אק. אני כבר הסתכלתי קצת על המשימות, אני יודע איך מכינים דברים. זה ככה. צריך לחמם קצת קאבלסטון. ככה, שזה ילך להתחמם, בואו נראה מה אנחנו צריכים להכין. נזר קוורץ דאסט יש לנו פה, צריך 3 כאלה. מה אנחנו צריכים? 1, 2, 3, 2 כאלה, אם אני לא טועה, כן, יש לנו את זה. אנחנו צריכים להכין גם וודן קרנק. בואו נבדוק את זה, וודן... אוקיי. לא קשה. להכין את זה 2 שניות, טק טק. וזהו. אוקיי. עכשיו אני כבר מכיר את הדבר הזה, את הגריינדסטון, ואני יודע מה הוא עושה. בואו נראה, אנחנו צריכים את קאבלסטון. ככה, ואת הוודנקן. מה שהוא עושה זה בעצם, אם אני אכניס אליו את זה, נגיד בוא נכניס 2 איירון, נגיד איירון אחד, שם את זה, ומתחיל לסובב, תראו מה קורה. זה מסתובב עד שזה... אתה נותן קליק, זה מסתובב, עוד קליק, אתה יכול להקליק מלא פעמים, ואז זה מכין לך איירון דאסט, הבנתם? זה יוצא לך להכין דאסט, ובטח המשימה הבאה שלהם ברור תהיה להכין דברים כאלה. זה בשביל לשלב דברים, ואנחנו נעשה את זה בהמשך. even hotter, unfired crucible ו-unfired clay bucket. בואו נראה איך אנחנו מכינים את זה. זה קליל רצח, וזה גם יחסית קל. אוקיי, בואו נראה חשבון צ'יק צ'אק. אוי לא, פלצות. אוקיי, בדיוק. סגור את זה, מקווה שלך מניח לישון. לא, עדיין לא, בסדר. בגללו אולי. בואו נראה איפה זה. סגור את זה ו... לא. עכשיו? לא, עדיין לא. ואיפה באים כל המפלצות? בואו נאכל דקה וניתן לבדוק. אנחנו ממש קטעים באוכל.
עכשיו אני יכול לשאול? כן? קטלני? עם חור בגג ואפשר לישון. כתבתי פה גם לול, זה מצחיק זה, אני פשוט קורע. אתה מצחיק אור? אוקיי, אז יש לנו את הרובה שלנו שאני אקטין אותו 2 שניות. מה זה? לא יודע מה קיבלתי ממנו, אוי לא. אוי, המצב שלי לא טוב כל כך. או! לא, לא ענק כזה, לא ענק כזה, לא ענק כזה. הו, הו, הו. חצי לב, אנחנו פשוט חצי לב. אוכל, אוכל. אני קצת משותק מרוב פחד. מרוב פחד. קדימה. חיים. תדעו איך אנחנו מתים. אוקיי, בוא נמלא את זה דקה. אוקיי, נו. אוקיי, בכל מקרה. בזמן שאנחנו עושים רידנס, תסתכלו מה אני למדתי. אם אנחנו באים ככה. אוקיי. שים את זה פה נגיד, אוקיי? ובוא ניקח את הקווסט בוק. ומה אפשר לעשות פה? לא טוב לי. עשיתי את זה. זה משימה להרוג. נאכן את זה, ואנחנו קובלים קצת מזה. אנחנו יכולים לעשות את זה. קוק סיליקון. קודם היה לנו סיליקון. אני בטוח שאכלתי אותה כדי לשמוע לי האוכל. טוב, לא נורא, אנחנו נשיג 2 שניות סיליקון, נתן מלא חיים. אבל תסתכלו מה רציתי להראות לכם. רגע, הופה, זה אם אנחנו משיגים את זה, שזה לא קשה, ואז אנחנו מגדלים את זה, אז אנחנו נקבל, אנחנו צריכים לשתול את זה ולהתחיל לצמול. אוקיי, בוא נראה מה עוד אפשר להתפתח. צריך להרוג אנדרמן, כי את זה כבר עשינו. אפילו לא שמו לב, שמו את המשימה הזאת. צריך להרוג אנדרמן אחד ולהרוג פה 14 קריפרים ועוד 28 צריך עוד 12 סקלטונים, עוד 6, אוקיי, סבבה, צריך להרוג 10 אנדרמנים, זה החלק הכי קשה פה. אוקיי, בוא נמשיך. אוקיי, בוא נצא. אוקיי, סבבה. ראיתי פה קליי מתחילת המשחק, אבל לא נגעתי בו. זה גם קליי, כן, וגם זה קליי. וזהו. ובוא נעשה את זה. זה מציק לי, אני לא יכול לצאת. ככה. סבבה. אוקיי, אז מה שרציתי לעשות עכשיו זה להכין הרבה מאוד סטיקס. אתם תראו למה. ככה. טעות שלי, ככה. אבל אחרי שיש לנו 10 כאלה, תראו מה אני אעשה. ככה, ובוא נגיד גם ככה. אנחנו צריכים לקוות שייתן לנו לפחות תרנגול אחד. לא הצלחנו, שיט. טוב, אני אנסה להשיג עוד כאלה עד שאנחנו נצליח להשיג לפחות אחד. בינתיים תראו, אם אני תופס את הכלי הזה. אוקיי, דבר ראשון בוא נכין עוד כמה. בוא נכין עוד אחד כזה. ואז מה שזה אומר שאם יום אחד ירד גשם, זה יקלוט יתפוס לי את המים של הגשם, סבבה? עכשיו תראו, ברגע שאני מכין, לוקח קליי,
קודם כל יש לי 16, בוא נראה אם זה מספיק. מכין אחד כזה, בום. מכין עוד אחד כזה, אתם תבינו למה עוד בעוד רגע. בום. מכין את זה ואת זה. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. סבבה, ועושה ככה וככה, ותראו מה עכשיו. תראו, אחרי זה כמה שלבים. דבר ראשון נחמם את זה. לא, תן קודם כל אנחנו צריכים לחמם את הדליים. מתי בוא נסדר את זה, את הדליים, לא יודע איך אומרים את זה, עברית קשה שפה כמו שאומרים. מעיף את זה ואת זה. זה אוקיי. יש לנו 1, עכשיו יהיה לנו 2. אוקיי, מגניב. עכשיו צריך לחמם את זה, ותראו מה אני עושה. אני בא לפה, למעלה. לא, זה לא טוב, זה יחמם אותי. בואו נלך לפה, דווקא פה זה סבבה. אוי, שיט. אוי, לא, לא, לא. אוקיי, שרפתי הרגע איירון, בטעות. החום שלי פשוט עולה בקטע מטורף, אני חייב להתקרר, אז בואו נלך פנימה. חם לי. טוב, בואו נקפוץ למים. נתקרר לנו. בכל מקרה, מה שהתחלתי לומר זה... אוקיי, אני מנסה לחשוב איפה נעשה את זה. נעשה את זה כאן. מים, טלק, טלק. אוקיי, אז אם אנחנו נעשה ככה וככה וככה. אוקיי, אז תסתכלו. אם אני תופס את הדלי הזה, איפה המים פה? שם את זה פה, אוקיי? לא, סליחה שטעות שלי, שם את זה פה. אוקיי? אני בא ואני גם אוכל על הדרך ככה. אני מתחיל להתקרר, זה יופי מאוד. אבל אני חייב מהר ללכת פה לתפוס את הלאבה. צ'יק צ'ק, לפני שאני אתחמם. אוקיי, אז בוא נלך מה נעשה לו. טק. לא טוב, אוקיי, אין, קשה. אוקיי, אני חייב להתקרר, אני אתקרר ואז נתכנס פנימה. אוקיי, אני מתחיל להתקרר. בוא נתקרר, נוריד את זה. בוא נסגור בחוץ. טוב. יש לנו נאטה, אנחנו חושבים שזה ירד. אוקיי, אז אני אסיים להתקרר, ייקח את הלאבה ויחזור אליכם. כבר חוזר. אוקיי, אז חזרתי, התקררתי וזה. הכנתי את מה שצריך לעשות, זה מכין לי כבל ג'נרטור. אוי לא. רק רגע. טאף ספיידר, בוא נראה מי טאף יותר, אני או אתה, חבר שלי. הופה, פלינט. ואז אתה שם פה את הלאבה, את הקבלסטון נשרף מהלאבה והופך להיות לאבה גם. אוקיי, אני מת מרעב פשוט. ואין לי ממש מה לאכול. אז ככה אנחנו... אוי, לא. אז ככה אנחנו נסיים את הפרק. בדיוק במוות הזה. המוות הראשון שלי. אז זהו זה להיום ויאללה ביי.